גם את פרשננו הפוליטי-מדיני, יעקב ברדוגו, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב, עידו, מועדים לשמחה. מועדים לשמחה. יעקב, לדעתך, ממה שאתה מבין, האם התובנה נפלה כאן בישראל ובעולם כולו, שניסו פה אתמול לחסל ראש ממשלה תוך כדי מלחמה? הלכת רחוק מדי. בעולם, אני לא יודע, בישראל גם כן ראיתי את דוברי הערוצים האחרים ודוברי האופוזיציה מקלים ראש, בוא נגיד בהמעטה, בניסיון לרצוח ראש ממשלה בישראל. אין עוררין על כך שגם הקולות שמגיעים מהעולם, גם אם הם מועדים, הם עדיין לא באים ושמים את האצבע על איראן, ואיראן צריך לשים את הדיוק, למרות האמירות של שגרירה באום, איראן היא זו שניסתה לחסל מנהיגים בעולם. אנחנו מכירים את הטענה של דונלד טראמפ שאיראן מנסה לחסל אותו. עכשיו לגבי בנימין נתניהו, אין ספק שהם ניסו לרצוח ראש ממשלה, מנהיג מדינה מערבית בעולם. זה חצייה של קווים מאוד מסוימים. אני לא מצפה מהעולם הצבוע, לא ממקרון ולא מהבריטי, וכן, גם לא מביידן וקמלה האריס, לבוא ולתמוך בישראל. ישראל צריכה לעשות את מה שהיא צריכה לעשות. חציית הקו הזו מטעם איראן היא בעצם טירוף אחד גדול. ואם אנחנו כבר מדברים על העולם, כן, קצה לי לקחת אותך. אם אתה רואה את הפרסום הבוקר בג'רוזלם פוסט, שמסביר כיצד מסמכים סודיים של האמריקאים, שקשורים בכלל בתקיפה הישראלית באיראן, מגיעים לידיים איראניות, אז אתה מבין שהעולם הצבוע, גם אם הוא אומר לך משהו, מנסה לסכל כל יכולת של ישראל לנצח במלחמה. אני קורא בזה קשר ישיר בין פרסום המסמכים לבין הניסיון של האיראנים לרצוח את ראש הממשלה. יש מערכות בתוך הסטייט דיפרטמנט, בתוך ממשל ביידן, שלא רוצות שישראל תנצח. ואני חושב שאנחנו דיברנו גם פה אצלך, אצל טל, על כך שהחיבור עם האמריקאים הוא חיבור ענק וחשוב, אבל יש שם כוחות שפועלים כנגד מדינת ישראל, ולכן אנחנו צריכים לעשות מה שנכון למדינת ישראל ולא מה שאמריקאים חושבים. וגם אם אנחנו מבינים שיש לנו צורך במסך הגנה, כי לאמריקאים אין מערכת אחרת במזרח התיכון חוץ מישראל, ורוב הציבור האמריקאי תומך בישראל, עדיין חלקים בסטייט דיפרטמנט, בפנטגון פחות, אבל בממשל ביידן, לא רוצים בהצלחת ישראל, ולכן הניסיון רצח של ראש ממשלה בישראל, אין עוררין על כך, גם צריך לשים על זה את האצבע המדויקת, יצטרך תגובה ישראלית, ללא חיבור לאמריקאים, ללא ידוע של האמריקאים, כי האמריקאים אי אפשר לסמוך שבסופו של יום זה לא יפעל נגדנו. אז באמת, אם אנחנו מדברים על תגובה ישראלית, ובכותרות כבר מספר שבועות, התגובה הישראלית באיראן, עד כמה הממשלה, הדרג המדיני והצבאי, צריכים לעדכן את תוכנית התקיפה באיראן? אנחנו יודעים שהקבינט צפוי להתכנס במהלך היום. השאלה, עד כמה התוכניות התעדכנו בעקבות האירוע, והאם יהיה לזה גם תמיכה אמריקנית בהמשך לדבריך? תראה, אנחנו צריכים לעשות מה שטוב לישראל בלי לחשב, כמובן להקשיב לאמריקאים ולעשות את מה שצריך. אני חייב להגיד לך משהו בבוקר הזה, תיקח את זה עם כל הזהירות המתבקשת של מה שאני אומר כרגע. אתמול לאחר ניסיון הרצח של ראש הממשלה, הגיעו לסביבת ראש הממשלה, בכוונה אני אדייק בצורה, אני ארחיב בצורה כזו, הגיעו לסביבת ראש הממשלה, מסביבת מערכת הביטחון, טלפונים בהולים שאומרים, אנחנו צריכים לחשוב פעמיים על התקיפה, צריך לחשוב איך להגיב לניסיון רצח הזה, צריך לחשוב
איך לעשות את זה, ההלם שלפחות מה שאני הבנתי בסביבת ראש הממשלה היה עצום. גורמים ממש בכירים במערכת הביטחון, שאין לי אלא לחשוב שקיבלו טלפונים בהמשך לפתיח שדיברנו עליו קודם, מוושינגטון או ממקומות אחרים בארצות הברית, או אפילו מהמזרח התיכון, או ממדינות אחרות, ניסו ממש להעביר מסרים לסביבת ראש הממשלה הקרובה ביותר, שלא צריך להתייחס לניסיון הרצח של ראש הממשלה כאל איזשהו עוד עליית מדרגה במדרג המלחמה שלנו עם איראן. ועכשיו לשאלה שלך, מנעד האפשרויות של ישראל הוא רחב, הוא מתחיל מסמלי שלטון על כל המשתמע בכך, וגומר בתוכנית הגרעין האיראנית, עבור בדברים צבאיים, באמצעים צבאיים, במערכות צבאיות, ועובר בשדות הנפט ובכלכלה האיראנית. לפי הערכתי, אחרי אתמול, צריך לעדכן את התגובה, את התקיפה הישראלית, ולהעלות אותה רמה, בניגוד לעמדת גורמים אמריקאים, גם בישראל וגם בארצות הברית, והגורמים בישראל האמריקאים במערכת הביטחון הישראלית, הם בעיניי כרגע צריכים לעשות רגע חושבים. אני בטוח שכשהדברים האלה ייצאו, למי שהם צריכים להגיע לאוזניים שלהם זה יגיע, ישראל צריכה לחשוב מחוץ לקופסה, ולחשוב בצורה מדויקת. לא בטוח שכל הנוגעים בדבר רואים עין בעין את הצורך של ישראל בתקיפה מסיבית כדי להוריד את ראש התמנון. ראש התמנון הוא הדבר המרכזי, ואני אגיד עוד דבר אחד ברשותך, יש לי עוד דקה? כן, בבקשה יעקב. תראה, אמריקאים גם בישראל, אנחנו מכירים את עמדת שר הביטחון בקשר לנסראללה, הוא לא אהד את הרעיון של חיסולו של נסראללה, הוא אמר צריך לעשות מה שנקרא תיאום עם האמריקאים, בעצם לעצור את הפעולה הזו. גורמים במערכת הביטחון לא רצו אפילו לראות את, לא בישראל, אלא בליכטנשטיין, שהפעילה את מערך הביפרים, התנגדו למהלך הזה. אנחנו יודעים ששר הביטחון רצה לעשות סמינר לגבי ציר פילדלפי וכיבוש רפיח וכל מה שקשור בזה, סמינר בקבינט, והתנגד לכך. ואנחנו רואים שאנחנו מורידים את נסראללה, שכל האמריקאים גם בארץ וגם בחוץ מתנגדים, אז מיד כולם קופצים ולוקחים את ההישג הזה כדי לקדם אג'נדות שלהם, בין אם לייצר מציאות חדשה בלבנון, או בין עכשיו, אחרי שהתנגדו לרפיח ולציר פילדלפי, לעשות את אותו שינוי מתבקש בעזה. זה בעצם הסיפור המרכזי. לוקחים את התהילה של אלה שנלחמים כדי לעשות אותה, ומנסים לייצר דרכה מציאות אחרת. נזכיר שרצו לעשות בצפון הוכשטיין וגלנט שקט תמורת שקט, ורצו לעשות עסקה בדרום, של עסקה של עצור את המלחמה לשנה שנתיים. כל הדברים האלה צריכים להיות היום לפני הקבינט שמתכנס נדמה לי ב-4 או ב-5, אני כבר לא זוכר את השעה. כן. צריכים להיות לפני הקבינט בבואו לקבל את ההחלטה, כי התקיפה הישראלית צריכה להיות משמעותית, ולהערכתי צריך גם לסיים את הסאגה הזו של קולות בתוך מערכת הביטחון, שהכל טוב ויפה כשהם אומרים את זה בשולחן, ציור מוחות חייב להיות סביב השולחן, אבל הפעולות החיצוניות הן פעולות הרסניות לישראל, שלא להגיד כן. מסוכנות. אז אנחנו בהחלט נמתין ונראה אי אלו החלטות יגיעו משם. יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי-מדיני שלנו, תודה. תודה רבה לך. תודה רבה.